האם לדעתך הממשלה תפעל להחלת ריבונות ביהודה ושומרון? כן. היא צריכה לעשות את זה, היא חייבת לעשות את זה. יש לנו הזדמנות, ושהיא לא תחזור עוד פעם, וחייב לקפוץ על, על ההזדמנות הזאת, והשם גדול. מה דעתך על נאומו של בנימין נתניהו ביום פתיחת משפטו? אני חושב שהבן אדם, עושים לו עוול, רוטפים אותו. אני חושב שהוא הבן אדם הכי מתאים להיות ראש ממשלה בתקופה הזאת. הוא עושה רבות למען ישראל, ופשוט צריך להניח לו ולתת למדינה להתחיל לצעוד קדימה. מי אתה חושב שאחראי לעליית התחלואה בקורונה? אני חושב שרפרפו קצת את המשמרת. היינו צריכים להמשיך עוד קצת ואז לשחרר לאט לאט. מה שקרה פה, שחררו את זה בצורה רצינית, למה הלחיצו, התקשורת הלחיצה, אנשים הלחיצו, רצו לפתוח את השוק יותר, כמה שיותר מהר, ולכן זה מה שקורה כשהקורונה עוד פעם מתפרצת. מה אתה חושב על גודל הממשלה ועל חלוקת התיקים בין השרים? לדעתי הממשלה גדולה מדי, אבל אין ברירה, צריך להקים ממשלה, וזה הכי טוב שיכול להיות כרגע, אין מה לעשות, אין אפשרות אחרת. אילו היית יכול לדבר עם אחד השרים בממשלה, מי הוא היה ועל מה היית מדבר איתו? אני רוצה לדבר עם כל השרים, מספיק לשחק משחקים ולהתחיל לעבוד, כי צריך לעבוד. האם לדעתך הממשלה תפעל להחלת ריבונות ביהודה ושומרון? לא נראה לי. לא נראה לי. תרחיב. לא נראה לי, כי זה קשה ליישם. מאוד קשה. מה דעתך על נאומו של בנימין נתניהו ביום פתיחת משפטו? תשמע, הוא כמו מלמיליאן, הוא צריך לתלות את הנעליים, נגמר ההצגה. הוא יודע, הוא עשה את שלו, אני גם מכיר אותו אישית. הוא אדם מאוד חכם, מאוד חיובי. אבל צריך לתלות את הנעליים. אם אורי מלמיליאן תלה את הנעליים, גם הוא יכול לתלות. מי אתה חושב שאחראי לעליית התחלואה בקורונה? אני מבין בשרונה, לא בקורונה. מה אתה חושב על גודל הממשלה ועל חלוקת התיקים בין השרים? גועל נפש. זה לא מתאים, לא יפה, לא מכובד, ו... לא במקום. אם היית יכול לדבר ישירות עם אחד השרים בממשלה, מי הוא היה ומה היית אומר לו? תראה, אני אסביר לך משהו. כמה זמן יש 100 חברי כנסת? מאז שהכנסת קמה? היו פעם במדינה 600 אלף איש, 800 אלף איש, היום יש קרוב ל-10 מיליון, 9 מיליון. והכמות של החברי כנסת נשארה אותו כמות, אז זה בסדר, זה מאזן את עצמו. אבל מה שנהיה בכנסת, בממשלה, זה לא ממשלה, זה כנופיה. זה למעשה שני כנופיות שהתחברו יחד. וחבל, זה לא זה. אני מצפה ליותר טוב. האם לדעתך הממשלה תפעל להחלת ריבונות ביהודה ושומרון? לדעתי כן. תרחיב. אני רוצה להרחיב על הנקודה הזאת. הממשלה תפעל להחלת ריבונות, אם כי אני אישית מתנגד שזה יהיה בצורה של הקמת מדינה פלסטינית. אנחנו בעד ריבונות, ארץ ישראל היא שלנו מבחינה היסטורית, מבחינה מכל הבחינות, ואין אף חלק ששייך למדינה ערבית. החלת ריבונות על כל יהודה ושומרון ולא רק על חלק מסוים שבה. מה דעתך על נאומו של בנימין נתניהו ביום פתיחת משפטו? אני חושב שכמובן צריך לעשות דין וצדק עם כל אדם וללכת על פי החוק. יחד עם זאת, ברור לרוב אזרחי ישראל שמתנהל פה דין לא צודק, שלבנימין נתניהו נתפר תיקים מאחורי הגב על מנת להפיל את ממשלת הימין ולהקים ממשלת שמאל בצורה לא דמוקרטית. מי אתה חושב שאחראי לעליית התחלואה בקורונה? הקורונה.
כמובן שכל אחד צריך לקחת אחריות על הדבר הזה מבחינה אישית. אנחנו כעם מאוחד צריכים לקחת איזה אחריות, וכמובן כולנו יודעים שמדינת ישראל נמצאת כיום במקום הראשון מבחינת ההתגברות על הקורונה, ואנחנו יכולים להתקדם מהרבה מעבר למקום שאנחנו נמצאים בו היום. מה אתה חושב על גודל הממשלה ועל חלוקת התיקים? הממשלה כמובן גדולה, אני חושב שביבי נתניהו מעל בתפקיד שלו, הממשלה צריכה להיות ממשלת ימין, זה שביבי בחר להוציא את הימין הדתי-לאומי מהממשלה, שהוא בעצם הריכוז של האידיאולוגיה המסורתית, היהודית, הציונית והלאומית, זו טעות גדולה. האם היית יכול לדבר ישירות עם אחד השרים בממשלה? מי הוא היה ועל מה היית מדבר איתו? הייתי פונה לחברי הכנסת בצלאל סמוטריץ' להגיד לו שאני מצדיע לו. לדעתי הוא צריך להיות ראש הממשלה, הוא מוביל את האג'נדה של רוב הציבור בישראל, של המסורת, של היהדות, של הלאומיות ושל הציונות. לדעתך הממשלה תפעל להחלת ריבונות ביהודה ושומרון? להערכתי תשאף לכך, אם היא תצליח, אני מקווה שכן. מה דעתך על נאומו של בנימין נתניהו ביום פתיחת משפטו? נאום אמיתי מלב כואב, עם המון המון אמת וצדק, ודברים נכונים וצודקים. מי אתה חושב שאחראי לעליית התחלואה בקורונה? התקשורת. למה התקשורת? התקשורת לא העבירה את המסרים בצורה נכונה. הציבור לא ידע מה לעשות ואיך לעשות, והתקשורת היא הדרך היחידה שהייתה בתקופה ההיא. כל הזמן התקשורת היא שולטת בכל המסרים, וכנראה, אני לא מדבר על התקשורת הדתית או הלא דתית, בגדול התקשורת. מה אתה חושב על גודל הממשלה ועל חלוקת התיקים בין השרים? בנסיבות שנוצרו עם כל הבחירות כל כמה חודשים, זה הרע במיעוטו, וזה גם חוסך למדינה כסף. כי עוד בחירות זה עוד כמה מיליארדים, אז לא צריך להיות גאון במתמטיקה להבין שזה מה יש. אילו היה לך אופציה לדבר עם אחד השרים בממשלה, מי הוא היה ומה היית אומר לו? אחד השרים בממשלה. עם שר הרווחה. מה היית אומר לו? שידאג לפנסיונרים, לשכבות החלשות, אבל בעיקר לפנסיונרים. אני באופן אישי גם מכיר אנשים פנסיונרים שעובדים, וברגע שהם הוצאו לחל"ת, אני מדבר על נקודה מאוד ספציפית, הם הוצאו לחל"ת ומקבלים גם קצבת זקנה, אבל הם עובדים, כי הם צריכים לעבוד, כי הם צריכים את הכסף מהעבודה. אז מה שאמרו להם בביטוח לאומי, אין כפל קצבאות. תקבלו מה שקיבלתם מהזקנה, מתקזז לכם מהחל"ת. זה לא פייר וזה צריך לטפל בזה בהקדם, ותודה. האם לדעתך הממשלה תפעל להחלת ריבונות ביהודה ושומרון? אני מאמין שכן, הגיע הזמן וצריך לעשות את זה כמה שיותר מהר, כי זאת הארץ שלנו ואין לנו שום מה להתנצל בפי אף אחד, שום גורם בעולם. מה דעתך על נאומו של בנימין נתניהו ביום פתיחת משפטו? הנאום הזה מביע מאוד מאוד רדיפה אחרי הבן אדם במשך שנים רבות, משפחתו, כל מה שקשור. זה לא רק בנימין נתניהו, זה נגד בעצם כל הימין, אבל אני אגיד לך עוד דבר. זה התחיל ב-1977, מאז עליית השלטון לליכוד, הרדיפה היא נגד כל מנהיג שיעלה מהימין. זה היה נגד בגין, זה היה נגד שרון בזמנו, עד שהוא עשה איזושהי פוזה אחרת, ונגד שמיר ונגד כולם. הם לא מקבלים את הלגיטימיות של הימין ושלטון. הם חושבים שהם נודו לשלטון. הם אומרים, בחרתנו לשלטון, וזה לא יהיה כך. העם חכם, יודע מה האינטרס של הלאומי שלנו חשוב. מי אתה חושב שאחראי לעליית התחלואה בקורונה? כמובן שזה הציבור, בראש ובראשונה, אבל אני חושב שגם המנהיגים שאנחנו רואים אותם בטלוויזיה, הם לא בדיוק נותנים את הדוגמה האישית הראויה.
לא צריך להוריד מסכות, כי העסק הזה רציני מאוד לחשוב כאילו שהדבר הזה חלף. זה עדיין לא חלף, זה פה. מה אתה חושב על גודל הממשלה ועל חלוקת התיקים בין השרים? תראי, הגודל הוא לא רצוי, הוא לא ראוי, אבל בנסיבות האלה עדיף לא ללכת לבחירות. הבחירות עולות מעל 3 מיליארד שקל. העסק הזה של הממשלה הזה יגיע לא יותר מאשר 850 מיליון, אז עדיף זה מאשר להכניס את כל העולם, את כל עם ישראל, לתוך מערכת בחירות לא ראויה ולא רצויה. אילו היה לך אפשרות לדבר עם חבר כנסת אחד, עם מי היית מדבר ומה היית אומר? למה לא שר? למה לא שר? או שר. אני חבר טוב של אלי כהן השר, ואני חושב אחלה של בן אדם, עשה עבודה מעולה, ויש גם חברי כנסת מעולים, גדעון שר, איש מעולה וראוי להיות בממשלה. אני מקווה שהוא יגיע לשם. האם לדעתך הממשלה תפעל להחלת ריבונות ביהודה ושומרון? אני לא שאני מבינה בזה, אבל לצערנו מה שנעשה זה לא תלוי באזרחים, וכל מה שיעשה, שיעשה על הצד הכי טוב. מה דעתך על נאומו של בנימין נתניהו ביום פתיחת משפטו? אין לי מושג להגיד לך כל מה שקורה. קודם כל בעניין של להטיח בשוטרים, בחוקרים וזה, זה לא דבר שהוא נכון. ואם הוא צריך לעבור את זה בצד טוב, הוא יעבור, ושיצליח במה שיצליח. מי את חושבת שאחראי על עליית התחלואה בקורונה? עליית התחלואה? האזרחים בלבד. למה האזרחים? האזרחים לא נשמעים לכל ההוראות, לא מספיק שומרים. למשל היום עליתי לרכבת, חצי ברובו בלי מסכות, בסופרים בלי מסכות, גם בחומה, שזה הכעיס אותי מאוד. זהו, זה רק האזרחים בלבד. אני לא מאשימה לא את שר הבריאות, לא את שר החינוך, את אף אחד, רק את האזרחים נטו, הציבור. מה את חושבת על גודל הממשלה ועל חלוקת התיקים בין השרים? לא יודעת, קשה, יותר מדי. הנה, קח את זאת. הנה, את השאלה האחרונה בעזת. יחד. אם היית יכולה לדבר ישירות עם אחד השרים בממשלה, מי הוא היה ומה היית אומרת לו? עם מי הייתי מדברת? לא, אני לא מכירה אותה. אני הייתי מדברת אולי עם נתניהו ישירות. מה היית אומרת לו? באמת, אני מאוד מרוצה מהמהלכים שהוא עשה בקורונה, שהוא עשה את הסגר, שהוא עשה את הזה, למרות שקשה, יש לי ילדה נכה בבית, אני 3 חודשים לא שלחתי אותה לבית ספר. כיום גם שלחתי אותה בהיסוס גבוה, בגדול, אחרי שהודיעו לי שהכל נעשה נכון, זאת אומרת, הפיזיותרפיסטים עם החלוקים, המטפלים, המורים, לכן שלחתי אותה בהיסוס גדול, אני אומרת שוב. אני לא שלמה עם כל המהלך הזה, אבל אם היה לי כוחות, הייתי משאירה אותה בבית.